מורה רוחני. אבל אם אתה מורה רוחני, אז תגיד אני מורה רוחני, ותדבר בשם עצמך, תבדוק את עצמך. שאם אתה לא מורה רוחני, אז מה אתה מחליט למורה רוחני מה הוא צריך לעשות? זה כמו, אני חושב שאלוהים צריך לעשות ככה. בשמי אתה חושב. אתה אלוהים? אם אתה אלוהים, מה אתה רוצה? אתה עושה את זה. אם אתה לא אלוהים, מה אתה מייעץ לאלוהים מה הוא צריך לעשות? שמה אני בא לומר? עכשיו, אנשים, תקלטו לו כאילו את הקטע, הבן אדם אומר, תראה, אני לא מורה רוחני, אבל אני אגיד למורה הרוחני מה אני חושב שהוא צריך להיות. עכשיו, אם אתה... מה אני רוצה שהוא יהיה? סבבה, אז תגיד, אני, כאחד שהוא לא מורה רוחני, רוצה שנמצוא מורה רוחני כזה וכזה, סבבה. אבל אל תגיד, המורה הרוחני המתאים הוא... מה אתה יודע? מי אתה בכלל? אתה תגיד לו מה הוא צריך להיות? עכשיו, תסתכלו עכשיו. הקטע הוא שהציפיות של הבן אדם מהמורה הרוחני הן תואמות לציפיות שלו במציאות. הנחת העבודה של אנשים אומרת שצריך להרגיש טוב, מזה ישתלשל להם הרצון להרגיש טוב, ואז הם מניחים שאלוהים הוא טוב, אבל לא יכול להיות שהוא רע, בטוח, אז הוא טוב. אז אומרים, אם הוא טוב, מה מורה רוחני צריך, אם נתקרב אליו, גם יהיה לנו טוב, עוד הנחה. אז אומרים, טוב, מי יקרב אותנו למורה רוחני? מי זה מורה רוחני? הוא שיתקרב לאלוהים. אם הוא יתקרב לאלוהים שהוא טוב, אז גם המורה רוחני צריך להיות טוב. עד כדי כך שיש כאלה שחושבים שכמו שאלוהים לדוגמה אין לו גוף, ואין לו דמות הגוף, אז הוא לא צריך לאכול. אז אולי גם המורה רוחני, ברוב שהוא יתקרב לאלוהים. אולי, סליחה, אלוהים, הוא נותן לך אכול בחינם, נכון? לא אוכל, לא שותה, לא ישן 24 שעות ביום, עובד. אז אומרים, תראה, גם המורה רוחני הוא כל כך קדוש. 24 שעות זה, אבל מה הם לא קולטים? שאם הוא מורה רוחני, 24 שעות ביממה יעבוד כמו אלוהים, לא יאכל, לא ישתה לו זה, בסוף הוא גם ייתן לך תשובות כמו שאלוהים יוצא לך. אתה בסוף תוכל לדבר אליו, והוא יענה לך בדיוק איך שאלוהים אומר לך. כי הוא דבר, חופש. זה שוכחים. עכשיו בוא נתרשם אל המה של המורה הרוחני, יש יתרון. כי הוא בגוף, אז הוא מדבר, והוא דובר את השפה שלך, אבל בגלל שהוא דבר את השפה שלך, הוא בגוף, אז הוא גם צריך לאכול ולשתות. בכל מקרה, יש את הציפייה. עכשיו, הם מצפים שהמורה רוחני יהיה אדם שתמיד יהיה משהו מסוים. כל אחד יש לו בראש איזה דמיון, נגיד משה רבנו. איזה חישוק למה. כי קרן אור פניו. שהמורה רוחני יהיה זוהר. או נגיד כאלה שאומרים שכשמתו הם ראו את אלוהים, איך הוא נראה כמו אור. אז מי ברא את החושך? תבין עכשיו. אבל הקטע הוא שכל אלה שראו את האור, תמיד חזרו לפה לספר. אתה מבין? זה כדי, הם היה כל כך טוב שהם חזרו. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר שמורה רוחני, מה האינדיקציה שלי לדעת? מה האינדיקציה? יש הרבה אינדיקציות, אבל מה אחת מהאינדיקציה? זה לא מחויב, אבל זה כיוון. אם הוא מוגדר, אז הוא לא יכול להיות אלוהים. זאת אומרת, אם זה מישהו שהוא כל הזמן נגיד שמח, כל הזמן עצוב, כל הזמן במשהו מסוים, אז הוא לא, באחד. כאילו, האחד זה מי שגם יכול שתירק עליו ולא יהיה אכפת לו, אבל באותו מידה הוא גם יכול לירוק עליך חזרה בלי שעשית לו שום דבר. כי אלוהים עושה רע לאנשים בלי שהם עשו לו שום דבר, הוא מביא ילדים ומתעלל בהם ואורם אותם. מצד שני, הוא גם עושה דברים טובים. שלום, איפה מסתכלים? מה שאני בא לומר, שבשורש יש את כל הצדדים. עכשיו, אם אתה מצפה שהמציאות תהיה טובה, אז אתה בעצם מרחיק את עצמך מהחצי של האלוהים. אם החצי של האלוהים הזה אני רוצה, זה אתה רוצה, אז גם יש לך תלונות, אז גם יש לך תלונות. אבל אם הוא מורה רוחני, למה הוא עשה ככה וככה? אני עוד לא פגשתי בן אדם אחד בעולם שעשה משהו גרוע יותר ממה שאלוהים עושה. לא פגשתי. כל מה שמישהו עשה, אלוהים עשה יותר גרוע. ואתה עושה, אלוהים עשה את כל הדברים. את כל הדברים הוא עושה בכל מקרה. מה שאני בא לומר בסיכומו של דבר, שאנשים יש להם בראש איזה דמיון. הם מחפשים, אני רוצה שהוא יהיה ככה, שהוא יהיה לו סבלנות אליי, שהוא יהיה נחמד, או שהוא יהיה לא נחמד. כל אחד משיגעון שלו, נגיד, יש, נגיד אצל הדתיים, זה הפוך, הם נגיד רוצים שהמורה רוחני לפעמים יהיה מישהו שמסגף את עצמו. אבל זה אומר שהוא לא רוחני, כי רוחני זה מישהו שיכול ליהנות מאוכל, יש גם את ההיפוך. אם הוא רק נהנה מאוכל ולא יכול לסגף את עצמו, אז הוא גם לא רוחני. צריך שיהיה לו שתי עצמו.